רבותיי היקרים, אני רוצה שספרו את הסיפור, יש לי כמה סיפורים לספר לכם, תספרו בסוכה. כדאי, תשמיעו את זה בסוכה. דברים שהם מאוד מאוד חשובים לאמונה, לשמחה. הרי ידוע שחג סוכות זה חג של שמחה, חג של זה הבטריה של השמחה. שם נטענים בשמחה. לכל השנה, זה מה שנקרא זמן שמחתנו. לכן, על ידי כניסה לסוכה, אדם צריך להתמלות בשמחה. אני רוצה, רבותיי, תקשיבו, סיפור שכדאי לזכור אותו. היו כמה חסידים שהיו בדרגם לרבי אלימלך מליז'נסק, ועברו איזה דרך כפר קטן, ליד איזה בית שבור, בית רעוע, חלונות שבורים. הם עברו שם ליד הבית הזה וראו איזה ילד רוקד עם כל הלב שלו, עם כל הנשמה שלו. הוא היה רזה ממש, לבוש בלוי סחבות. שאלו אותו, ילד מתוק, למה אתה רוקד? אמר להם, לא אכלתי 3 ימים. אמר, אתם לא יודעים כמה אני רעב. שאלו אותו, אז למה אתה רוקד? אמר להם, תראו, אני רק בן 9. כמה עבירות כבר יכולתי לעשות בזמן הזה שאני חי? כמה? אז ממש כעסתי על הקדוש ברוך הוא. למה אתה נותן לי להיות כל כך רעב? בכיתי מרעב ומכעס. אבל פתאום הוא אומר, שמתי לב שמעולם לא הודיתי לקדוש ברוך הוא על מה שיש לי. יש לי אבא, יש לי אמא, יש לי אחים, יש לי אחיות. נכון, יש לי, לפעמים אנחנו רבים, אני רב עם האחיות שלי והאחים שלי, אבל מה, יש לי פחות אחים ואחיות שאני משחק איתם ברוב הזמן. יש לי בית, נכון שהדלת שם והחלונות שבורים, אבל בכל זאת יש לי איפה לישון. פתאום הבנתי שכל מה שחסר לי זה רק חתיכת לחם, ואני בטוח שהקדוש ברוך הוא ייתן לי אותה. אז התחלתי לרקוד, ואחרי זה הוא נוסיף ככה באיזה בדיחותה, ועכשיו ברוך השם אני קצת פחות רעב מרוב שרקדתי. החסידים היו עמומים, אמרו, וואי וואי, איזה נשמה זאת. הנשמה הזאת יכולה להעיר את כל עם ישראל בקדושה שלה. הם נכנסו לבית של האבא ושאלו אותו, תגיד לי, באיזה בית ספר הוא לומד? אמר להם, איזה לומד, אין לי כסף לשלוח אותו ללמוד. אמרו לו החסידים, תעשה טובה, יש לנו את הרבי מליז'נסק, אתה יכול, כן, את רבי אלימלך מליז'נסק, אתה יכול שניקח אותו לשם, תעשה טובה. ניקח אותו, נראה אותו לרבי, הרבי ילמד אותו תורה. אמר להם, תשמעו, אם אתם מבטיחים לדאוג לכל מחסורו, אני מוכן שהוא ילך איתכם. אבל אני רוצה לראות אותו פעם, לפחות פעם 3 חודשים. אמרו, אל תדאג, אנחנו נדאג לו, אנחנו נביא אותו כל 3 חודשים שאתה תראה אותו. הוא יגדל לתפארת ויהיה צדיק. רבותיי, הילד הזה שאמר תודה לקדוש ברוך הוא וראה שיש לו רק חיסרון מעט, למרות שזה רעב וזה קשה, גדל והיה אחד מגדולי הצדיקים, מאחד התלמידים הגדולים של רבי אלימלך מליז'נסק, קראו לו רבי מנחם מנדל מרימינוב. אומר רבנו נחמן, רבותיי, צריך לשים לב שיש לך כל, למה שיש לך ולא למה שאין לך. תראה מה יש לך, תראה את הכוס המלאה, כל הזמן אנחנו מסתכלים על החסרונות. רק ככה יהיה לנו כוח להתמודד עם מה שחסר לנו. אתה עצוב, אתה צודק, 100%, אני מבין אותך שאתה עצוב. אבל מה אתה עצוב? על משהו שחסר לך בחיים. נכון רבותיי? אבל רבותיי, אתה חי, יש לך עיניים, יש לך רגליים, הכל עובד ברוך השם. יש לך אוזניים, הן שומעות. יש לך פה, אתה מדבר. האם שמחת פעם, מתי לאחרונה הודית על הקדוש ברוך הוא שיש לך פה לדבר? מתי הודית פעם האחרונה שאתה לא צרוד? מתי פעם האחרונה הודית על העיניים שלך שהן רואות בכלל? ועוד אומר רבנו נחמן הקדוש, אולי אתה עצוב בני שאתה מרגיש שאתה מלא חטאים והבנות. אפשר להבין רבותיי, אדם שמלא חטאים, מבינים, קשה לו. אבל האם היית, עשית פעם מהחיים שלך מעשה טוב? בטוח שעשית איזה מעשה טוב. אז למה אתה לא משתגע משמחה? אתה יודע מה זה מעשה טוב בשמיים, בדור הזה רבותיי?
רבותי יקרים, צריך לרקוד כל היום על מה שיש לנו, ולא רק להיות עצובים על מה שאין לנו. בסוכה, רבותי יקרים, צריך לקבל את אור האמונה. הסוכה זה צילה דמאמנותא, לבקש מהקדוש ברוך הוא על אמונה, לדעת איך לחיות נכון, לצאת מהמשברים רק על ידי להגיד תודות על מה שיש לך, לא רק על מה שאין לך, על מה שאין לך. יש לך בית, יש לך אישה, יש לך ילדים, וגם אם אין לך, יש לך עיניים, יש לך אוזניים, יש לך הכל, יש לך מיטה לישון, רק על זה תשמח. עשית איזה מעשה טוב, רק על זה תרקוד. אתה יהודי, תרקוד רק על זה. די להסתכל רק על החסרונות. המן היה כזה, היה לו הכל, אבל יהודי אחד לא השתחווה לו, וכל זה איננו שווה לי. לא להיות המן, רבותיי, להיות יהודי קדוש זה להודות על מה שיש לנו, ולא על מה שאין לנו. על מה שאין לנו אפשר לבקש, אבל לא להיות עצוב על זה. יהי רצון שנזכה לשמחה, לאמונה, לקדושה, אמן כן יהי רצון.